נעים מאוד חברים, קוראים לי שחר, אני מאלף כלבים, מטפל התנהגותי. היום אנחנו נלמד איך משחקים נכון יותר עם הכלב שלנו. משחק משותף בינינו לבין הכלב זה אחד הגורמים שהכי מחזקים ומשפרים את הקשר ביניכם לבין הכלב שלכם. אז איך משחקים נכון? כשאנחנו רוצים להתחיל משחק עם הכלב, אנחנו נרצה לשחק עם משחק שהוא יחסית באורך מסוים, יחסית ארוך, ולא עם משהו קצר שהוא בטעות יכול לנשוך אותנו. אנחנו נתחיל בשלב שנקרא מיסינג. מיסינג זה אומר להזיז את הצעצוע מצד לצד בצורת טרף, להדליק את יתר הצייד אצל הכלב, ובעצם לגרום לו לנוע אחרי הטרף, אחרי הצעצוע, ולא להצליח להשיג אותו, להראות לו שכמעט אתה מצליח. לעשות את זה כמה פעמים כדי להדליק אותו יותר על המשחק. כדאי גם כן להזיז את הצעצוע מצד ימין ושמאל, שזה צד שיותר נעים לכלב, ולא למעלה ולמטה, מה שעלול לגרום לכלב דווקא פחות ליהנות מהמשחק ויותר לגרום לו לכאבי צוואר. ונעשה גם מאבקים. קדימה, אחורה, הכלב מושך אליו, אני מושך אליי. הכלב מושך אליו, אני מושך אליי, כדי ליצור פה מאבק. אם הכלב שלכם נועם בסיטואציה של המשחק, זה מעולה. זה אולי הסיטואציה היחידה שבה נעימות דבר טוב. אנחנו נרצה גם לנצח חצי מהפעמים ולהפסיד חצי מהפעמים, כי בשביל הכלב זה לא תמיד כיף להפסיד ולא תמיד כיף לנצח. עכשיו חשוב מאוד גם להבין שלכל כלב יש את המרקם שלו. יש פלסטיק, יש גומי, יש סיליקון, יש פרווה, יש בובה, כל כלב יש מרקם שיותר אוהב. תבדקו מה המרקם שהכלב שלכם יותר אוהב ותקפידו לשחק איתו. טיפ זהב שיעזור לכם להמשיך את המשחק ולגרום לו להיות משחק מעניין יותר. אל תשאירו את הצעצועים זרוקים בבית. אולי צעצוע אחד שהוא צעצוע יחסית קשיח, אבל אל תשאירו את כל הצעצועים זרוקים על הרצפה, מה שיגרום להורדת ערך הצעצוע. אנחנו רוצים יותר להעלות את ערך הצעצוע מאשר להוריד אותו, וזה שאנחנו מוציאים את הצעצוע פעם ביום או כמה פעמים במהלך היום מהמגירה או מהארון, יגרמו לכלב יותר להעריך את הצעצוע ויותר לרצות לשחק איתכם. באתר מדרג תמצאו מאלפי כלבים ואלפי בעלי מקצוע נוספים מדורגים לפי מאות אלפי ציונים של לקוחות קודמים.